שלום לכולם, כאן גיא קלר ומשחקים עוד פעם בפאר קריי. אתם עזבתם אותי מתי שכן, החבר שלי פה מת, חבר קטן שלי עם הזקנקן שלו, הזקנקן הקטן שלו. חבר שלי כמעט ניסו לדרוס, לא כמעט, כמעט דרסו אותנו עכשיו. נו באמת, כמעט דרסו אותנו עכשיו אני לא רציתי ממש שזה יקרה. טוב, מה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה? רגע, אתה תשכיח עליו? תטפל בו יפה, נכון? אתה תטפל בו יפה. אני מקווה מאוד, כי אם לא זה ישר לראש. תטפל בו יפה מאוד, אני מקווה. לא בא לי ללכת לשם אז. וואו! מה התפוצץ כאן? אתם ראיתם את הפיצוץ הזה? ביי ביי. וואו, איזה קפיצה! חבר, אתה בסדר? כאילו לא חבר, אבל אתה בסדר? כי זה היה נראה לי ממש קפיצת ראש. מה שעשית פה? איפה אתה? זה היה נראה ממש קפיצת ראש. כאילו, אני לא יודע מה זה, אבל אם זה עושה ככה כל פעם, זה יהיה פשוט אדיר. בוא אליי. אוי, זה חתיכת נשק אדיר. אני אקח יותר מקום לנשק. טוב. אתם באמת צוחקים עליי? אני לא יכולה לעלות לשם? מה זה? חשבתי שזה מנהרה. בוא נלך אחד על אחד חזירי. אחד על אחד. כן, תמות. עשינו אחד על אחד והוא לא ניצח. המנצח הוא זה שזוכה בכבוד לקחת את הלב. טוב. איזה יופי. ממתי השגתי עוד פעם שתי חזירים? אני אעלה למעלה כי אני רואה שמתחיל להחסיך. אל תגיד לי, זה לא יתחיל להחזיק בבקשה, אני לא יכול לשרוד עוד דקה אחת. וואו, כמה! אני רץ איתכם, אני גם בא איתכם, אני יוצא איתכם לטיול קצר. בסדר? חכו רגע. לא, אל תחכו רגע. מה זה פה? טוב, כמה הם... איפה המקום הזה שלי? טוב, רגע. משקפיים שלי. שכחתי להרכיב אותם. איפה זה? נראה לי שזה בצד השני עוד פעם.
ותודה למי שכתב לי תגובה, כמה תגובות, זה מאוד נתן לי כיף לשמוע אותך אומר את זה, איך אני בונה יפה ואיך אני גם משחק יפה, אז כאילו, וזה מאוד ריגש אותי, אז רציתי לעשות את הסרטון וגם להודות לך על זה. אני בא לעזור לכם. לא. לא. כל אחד מכם. איפה הבן אדם? בן אדם? הנה, שניהם, ביחד. יפה. אוי, מה זה? זה הם. וגם מי שעשה לי אונלייק, אני מאוד מעריך את זה שאתם כותבים מה שאתם חושבים על הסרטונים שלי, וככה אני אתקן אותם. רק שתדעו איפה, אני לא מוצא עכשיו את זה. אני לא מוצא את זה. בוא הנה, אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה אותי. אתה לא רואה אותי. לא, תיקח את זה בחזרה. חוסך, לא. אני יכול לעלות לשם למעלה, אני מאוד רוצה. טוב. אין לי המון. לא נכון. תן לי. אני לא יכול לעלות. אני לא מאמין. מי בא נגדי? איפה זה ששמעתי? הללויה! לא, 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 לא! אני מצטער! אני מאוד מצטער, טעות שלי, לא התכוונתי לראות. טעות שלי.
אקח את זה וזהו.